אנשים בדרך. לא רוצים להאמין. הם קופצים במדרגות, זה מסוכן לעוברים משאבים, וזה מסוכן בשבילם. ילד פה יכול להרג או להרוג מישהו. Mr. Photographer? Mr. Photographer? Oh yes, oh yes. Rehavot, Rehavot. יאו, תודה רבה לך. המון תודה. בונה, אבל זה רק למי שנוחת. ים, תלמד, תגדל, אבא יקנה לך גם סקייטבורד. יש! זה לא נורמלי, אתם רוצים למות פה. אין כאלה בתימן. ישראל רואה עץ פעם ראשונה, חברים? רואים עולם, רואים עולם. אין דברים כאלה בתימן, אין. יואו! נו תנחת, מה אתה נקניק? אתה בראש טוב. זה תימני אמיתי, זה הנינג'ה ירחוב אותי, נינג'ה ישראלית משהו טוב. יאללה זה מפחיד זה. רגע, תתחיל מהתחלה. פעם אחת זה פגע לי בפרצוף, פגע לי את הוואי בלי. אה, גדול. אבל שייצא קצת כמה פאקים בדיבוב. קשה. נגיע לזה. יאללה. זהו, החולכים, החולכים. הלכנו, זהו, זהו. Wow!
זהו, אני שמח. סגרת, היי, הגבר. איזה גבר.